היי לכם, אתם מוזמנים להצטרף אליי לשידור חי, לצילומים, לקטלוג השמלות של מעמליה. שמלות לאמהות ובנות. יכולים לראות בינתיים את הקטנות שלי, זה שמלה שעשו לי. עוד מעט נראה לכם את זה כמו שצריך. בינתיים אתם יכולים לראות את הנסיכות בשמלות תאומות. עכשיו, נוגה, תסתכלי גם את שיר החינוך מלא עם צחוק. מה, נוגה? לכו עוד לשם. רפאל, מה עם האימא? עוד מעט. אתה גם גמר. תסתכלו עליי, מייצ'וק. אני לא רואה מבחינת הציוד פה לאימא, תכף אני לא יודע, אני צריך לעשות דוגמניות. צחוק גדול, צחוק. תסתכלו אחת על השנייה ותצחקו. מישהו צריך דוגמניות? תסתכלו אחת על השנייה ותצחקו. מאיה, תסתכלי על נוגי. אני אשים לכם מוזיקה, אתה רוצה שאני איזה מוזיקה לילדים? לא צריך, לא צריך, זה הולך מעולה. זה רפאל הצלם שלנו. רגע, יפה מאוד. אבל היא אימא חסרה לי. טוב, אתה יודעת מה, אל תגיד. אימא לא הולכת לשום מקום. האימא חסרה לי, לי. רגע. טוב. אוקיי, דליה, בואי, אני רוצה להביא את ה... קיצור, דליה, מה, צוות שמלות מהלכות? מה עם בנות? לא תבון ב... קודם כל, אתם יכולים לראות? כן, כן.